אתם רואים אותם מסתובבים בין הגופות, את הילדים, ולוטשים עיניים אל המראה המזעזע של האוחזים בחלקי אדם שצועקים למצלמות. ילדים נצמדים לצוותי רפואה, מנסים לסייע לברור בין המתים לבין החיים. ומבטכם תוהה שמה הם מוקסמים ממראה אדם המפעפע או מן הגוף השרוף שלפניהם. ואתם מסתכלים בהפתעה על הצילומים הללו ואתם לא רואים את המבוגרים, מנסים לגונן על הילדים מפני מראות הזוועה. הם לא מסתירים את המראה, גם לא מרחיקים אותם מן המקום. בטלוויזיה שלהם, כולם מקבלים אותו רואו, חי את המוות. אז מה הולך שם? מה כל כך מושך אותם אל הגוף המת? לגעת בו, לראות אותו, למשמש את הדם. ובכן, אתם הוותיקים שבצופיי, אתם בוודאי זוכרים שיחה ישנה מאוד, בה הצגתי את ההתאבות אלי המוות בפרשה המזעזעת של יהודה משי זהב. דיברתי אז על המאמר על ההשתוקקות אל המוות ועל איך הוא מסייע לפתור את חידתו של משי זהב. אז זה מה שננסה לתרום עבורכם היום. לאמור, יהיה לכם מענה לשאלות המפתיעות שהעליתי בנוגע להתאבות אל המוות בעזה, ולנורמליות הבנלית של מראה המתים שם. כן, בסיום השיחה הזאת, תצאו עם תובנות שאף ערוץ יוטיוב ואף ערוץ תקשורת לא מציעים לכם. ואגב, בסוף גם יגיע קטע עם בינה מלאכותית. אז תמתינו עד לסוף ותלמדו גם על בינה מלאכותית ועל רגישות הנפש שלה. אז הנה לנו שתי ציפורים בשיחה אחת. ושימו לב, בכל פעם שאני אומר ההשתוקקות אל המוות, שלום, אני פרופסור גד יאיר וזה ערוץ האמת, אקדמיה מדע ותרבות. אני מבקש לפתור עבורכם את חידת המשיכה למפגש עם המוות בחברה הפלסטינית. טיפלתי בנושא כבר מספר פעמים מאז השבעה באוקטובר. אבל היום אני מגייס את מאמרו הנודע, הקלאסי, של האנתרופולוג ג'פרי גורר, כדי לתת פשר למראה הילדים המתרוצצים כמוצאי שלל בין גופות האזתים. בישראל, כידוע, כל מראה כזה ממוסך ומוסתר, ואנחנו איננו נחשפים לזוועות בעוצמתן הבלתי מצונזרת. נכון, היו מי שראו את שידורי החמאס מן השבעה באוקטובר ללא צנזורה, אבל כל מה שעבר באמצעות התקשורת הישראלית הרשמית, תושטש, הוסתר ואורחק. אז מדוע שם, בעזה, יש התאבות למראה החי של המוות? מה ההבדל בינינו לבינם? המאמר הקלאסי של ג'פרי גורר, ההשתוקקות אל המוות, דן בתאווה אנקרופילית, בתאווה לראות את הגוף המת ולגעת בו. את המאמר פרסם גורר באמצע שנות ה-50, תוך שהוא מזהה בין שתי תאוות האנוש, ההשתוקקות אל המין וההשתוקקות אל המוות. מדובר בתאוות מקבילות, יש את תאוות המין ויש את התאווה למוות, בדיוק כמו שפרויד אמר, יש בנו את הארוס, את ההתאבות לגוף האחר, כדי לחבקו ולחדור אליו, להתאחד איתו בפורקן מיני, ומאידך יש גם את תנטוס, את ההתאבות לראות את הגוף המת קרוב ככל הניתן ליציאת הנפש מן הגוף. הנקרופילים רוצים לראות את הגוף המת לפרטי פרטיו, לראות את אברי המין מנותקים מן הגוף, מעיים שפוכים, רגליים מבוטקות. הם רוצים לראות גופים מפורקים, מרוטשים, גופים קרועים מפנימם החוצה. בעוד האנשים במערב בורחים ממצבים כאלו וסופגים טראומה ממראות המוות, נפשם של הנקרופילים או של מי שגדל בתרבות מוות דווקא מחפשת אותם. הם ממהרים להתייצב ראשונים בין הגופות, מוכנים להיות הראשונים להניח את שאר הגוף הקרוע על האלונקה. כולנו כאלו, הסביר גורר, זה מבנה הנפש. צד אחד בנו הוא מלאך, אך האחר דומה לשטן. בכולנו נמצאות אותן תאוות פורנוגרפיות ונקרופיליות בפוטנציה, אך בתרבות המערבית אנחנו לומדים לנטרל לפחות את ההתאבות אלי מוות. מגיל צעיר אנחנו מרחיקים את המוות, מבודדים אותו בבית חולים, באוספיס, וכשאנחנו מגיעים לזהות גופה, האח מסית אח קלות את הכיסוי ורואים רק קטע מן הראש, אם נשאר כזה. אחרת אנחנו מסתפקים בהוכחה ביולוגית, ב-DNA, לא רוצים לראות את המת. אבל זה לא כך בתרבות שמעבר לגבולנו.
קחו את סיפורו של מסעב חסן יוסף, התומך הנלהב ביותר של ישראל מקרב הפלסטינאים. מסעב מספר בעיקר בספרו הראשון כי הוא גדל ליד בית קברות ברמאללה, והוא היה מתגנב אליו בלילות כדי לראות כיצד השדים מתנפלים על הגוף של המת. הוא מספר את הסיפור שוב ושוב, כי משהו בתרבות הפלסטינית דחף אותו אל הקברים לראות איך המת עולה השמיימה. בעיני גורר, מסעב חסן יוסף, כמו הצילומים שמגיעים אלינו מעזה, מספקים דוגמה מצוינת להשתוקקות אל המוות. בואו נעמיק לרגע בהסבר של גורר. וכי למה מתאווה אדם להציץ על עירום ועל מסעי ההזדווגות של אחרים? למה פורנואית העשייה כה מבוקשת? כי מעשה המין הוא אסור בפרהסיה, אפילו בדיבור הוא אסור, כפי שהראה פוקו. האיסור על הצגתו והאיסור על הדיבור עליו הופכים את מעשה ההזדווגות למסקרן כל כך. כולנו מציצים בלילה, מתגנבים אלי המין האסור לנו. אנחנו נוגעים בו בחושך, בהסתר. וככל שהאיסור על המיניות, ככל שהטבו החברתי על המיניות הוא חזק יותר, כך גוברת יותר הסקרנות לראות את מעשה המין. יש בנו שנלהבים לראות, בסתר כמובן, גם את מעשה המין של נמלים, ג'וקים ושל פילים. כן, יש איזו התענגות אסורה בדבר, בהצצה המביכה אל המסקרן ואל האסור. וכפי שמישל פוקו הראה בעבודתו על ההיסטוריה של המיניות, האיסור על הדיבור על המין מוליך דווקא לכיוון ההפוך, לסקרנות אל המראה, כי אין די באושר המילים שמתארות את הגניחות ואת הקולות ואת הריחות ואת העינוגים שמעשי המין מחוללים. אנחנו רוצים לראות זאת באחרים, וככל שאחרים עושים זאת אחרת, הנה מה טוב ומה נעים, להם לפחות. בכל מקרה, לדברי גורר, הטבו על המיניות מייצר תאווה לראות את המוסתר, לראות את הגוף, עירום, להציץ אל מעשה המין. אנחנו מבקשים לצפות במוסתר, בחושך או מאחורי הרעלה, להציץ אל תוך החזייה והתחתונים במסיבות שינה בילדות. כן, האדם רוצה לגלות את האסור עליו על כל נפתלותו, עם הקמה סוטרה וכל האופציות של המיניות. הלא כולנו זוכרים את אדם וחווה בגן העדן שלא התביישו בגופם העירום. ורק משעה שבאה להם הידיעה, רק משעה שנוצרה התודעה האנושית, באה התאוות אל האסור והבושה איתה. ויחסו אדם וחווה את מבושיהם ובאה הבושה אל העולם. ואם אפשר להציץ בלי להיחשף, כי אז כמה מענגת אותנו ההשתוקקות אל המין. וכאן מכניס גורר את ההילוך הרביעי. כמו ההדחקה של המיניות מן החיים, כמו אותה הדחקה שיוצרת את ההשתוקקות אל המיניות, ובכן באותה צורה בדיוק, חברות מדחיקות גם את המוות. ברגיל, אנחנו בחברות מערביות איננו רואים מתים. אולי אנחנו נחשפים למוות בקרב, אולי. עד רבה אנחנו גם לא ממש נוהגים לדבר על מוות ועל מראות המוות. אם אנחנו עובדים במחלקה פנימית באיזה בית חולים, אז אולי נראה גופים מתים. אבל אנחנו, שלא צריכים להיות שם, אנחנו, מרבית האנשים במערב, מורחקים מן המוות ולא רואים אותו לעולם. זה יוצר משיכה סמויה אל מראה המוות, משיכה אל האסור, אל הטבו. היי, בואו ניתן לנלסון מנדלה רגע, לנלסון והחתולים, ככה בשביל להקל שנייה את הטענה הזאת. דקה וחזר. אינני יודע מה עמד לנגד עיניו של נלסון מנדלה כאשר אמר את המשפט האלמותי, זה תמיד נדמה בלתי אפשרי עד שמישהו עושה זאת. כשקראתי את המשפט של מנדלה, ראיתי לנגד עיניי את רוג'ר בניסטר, שבשנת 1956 היה הרץ הראשון לרדת מזמן של 4 דקות בריצת המייל. ומה שלא ניתן היה לדמיין עד אז, מה שנדמה כבלתי אפשרי, הפך לדבר שבשגרה מן הרגע שבניסטר עשה זאת. כך זה היה בטיפוס הראשון של אדמונד הילרי על האברסט, 3 שנים קודם, שאחריו כבר עשו זאת רבים אחרים. וכך זה בחיים. דברים נראים לנו בלתי אפשריים, ובכל פעם מגיע מישהו ושובר את גבול היכולת האנושית. אז אל תאמרו, זה בלתי אפשרי. מקסימום תאמרו, כרגע זה עדיין בלתי אפשרי. כי האפשרי בסך הכל מתחמם על הקווים בינתיים. כי כמו שמנדלה אמר, זה תמיד נדמה בלתי אפשרי עד שמישהו עושה זאת. חזרנו. תודה נלסון.
ובכן, יש חברות כמו זו שמעבר לגבול, שבהן כולם ראו את המתים, כי המתים מתים בבית. לא היה בית חולים להחביא בו את המוות, גם לא הוספיס לחולים סופניים. המדיקליזציה של המוות, כלומר קיומו של המוות בחדרים נסתרים של בתי החולים, והסתרתו של החולי הממאיר והמוות ודחיקתו אל בתי החולים ובתי האבות. ובכן, התהליך ההיסטורי שבו הדחקנו את המוות מן החברה והרחקנו אותו מאיתנו, יוצר בנו את ההתאבות הנסתרת להציץ אליו. תחשבו, המקום היחידי שאדם מודרני ממוצע פוגש את המת, למשל, זה בתוך ארון קבורה מפואר. בוודאי ראיתם בסרטים איך המתים מציצים מן ארון הקבורה, מאופרים בלובן פנים נינוח, כאילו היו הם שחקן קולנוע בטקס כלולותיו, באוסקר. אז לא, אנחנו, המערבים, לא רואים את המתים מתים, ולא רואים את פני המוות בברוטליות הטבעית שלו, עם העיוותים בשריר, עם כתמי המוות בגוף, עם ההפרשות שנוצרות ברגע המוות. לא המפגש שלנו, עם הערביים, עם המוות, הוא מפגש מעובד כמו המבורגר, מטווח ובלתי אותנטי. אך לדברי גורר, אותה הדחקה של המוות והנדירות של מראות המוות, הם היוצרים את התאווה לראותו. הרחקתו מהחיים היא השורש של ההשתוקקות אל המוות. ההדחקה של המוות יוצרת את המשיכה לראותו, וככל שהמראה נורא יותר, ככל שהמוות ברור יותר, כך המשיכה היא עזה יותר, כמו שהמיניות המוזרה יותר מושכת אותנו. וכפי הנראה שיש בחברה השכנה לנו צורך אדיר להתגבר על האיסורים של החברה המודרנית, אולי כי הם אינם מודרניים באמת. הלא תרבות שמעללת את המוות ומניעה אנשים למות בגוף מרוטש כשהידים, מה להם על כי יפחדו לראות את הגוף המת של אחר? מה להם ולרתיעה מהתעללות בגופם של אחרים? שם אין הפרדה והמוות והחיים חיים בצוותא. שתי התאוות הפורנוגרפיות חיות יחדיו, גם ההשתוקקות אל המין וגם ההשתוקקות אל המוות. אז כך סיכם גורר, בכולנו יש את אותו מבנה נפש, אך כל תרבות מעצבת את הנפש האוניברסלית בדרכים הפרטיקולריות שלה. בכך היא גם מעצבת התרבות מפגשים שונים בתכלית בין המתים לבין החיים. בחברה המערבית והמודרנית זוכה ההתאבות האוניברסלית אל הטבו, אל ההשתקקות אל המוות, לאיסור מוחלט. וכל הכלים מופעלים כדי להסתיר מאיתנו את המת ואת המוות. אבל בחברה השכנה לנו, המשיכה אל מה שאנחנו רואים כאסור, אל הבלתי ניתן להעלות על הדעת, אל מה שאסור אפילו לדבר אליו, ואל מה שאסור אפילו לחשוב עליו, ובכן, אצל השכנים שלנו, המוות הוא כנראה חלק מן החיים. הם רואים אותו, נוגעים בו, אפילו מתאבים אליו. וזאת הסיבה שהם לא רואים כל בעיה, שהילדים שלהם יחזו בגופות צרופות ובחלקים המפוזרים במרחב, באשלה. המוות נורמלי שם, אז זה לגמרי נורמלי להרגיל את הילדים לזה מילדותם. אז הבנתם, מה שנראה לנו מטורף וחסר אחריות, הוא פשוט היגיון תרבותי שונה, של מוח שונה. ועל שלנו, תוכלו להציץ בספרי, המוח הסורר. אופ, בואו ניקח רגע נוסף ללמידה, מדע בדקה, מהיכן באנו ולאן נגיע. מחקר חדש שפורסם מכתב העת סיינס חושף כי לכל בני האדם בעולם יש מקור משותף מאפריקה. שוב יצאנו מהקופים ושוב מאפריקה. החוקרים מאוקספורד שילבו מידע ממאגרי נתונים שונים, כולל אלפי רצפים של גנום אנושי מאוכלוסיות שונות בעולם כולו. ואז הם בנו עץ משפחתי ענק המייצג את ההיסטוריה של האנושות כולה, כולל של הישראלים, לא נתחמק. anyway, הממצאים מראים שבני האדם אכן פיתחו מגוון עצום, אך שיש לנו גם קשר משותף, מקור משותף. המוקד המוקדם ביותר של השונות הגנטית שלנו נמצא בצפון מזרח אפריקה, בסודן, כפי הנראה לצד הנילוס, וזאת כמיליון שנה לפני הופעת האדם המודרני. החוקרים אומרים שהשושלת הזו מתייחסת ככל הנראה להומו ארקטוס, האדם הזקוף.
שהוא אבות אבותינו. המחקר החדש מאפשר להבין תהליכי מוטציה גנטית ולהעריך את התאריך ואת המיקום הגיאוגרפי של אבות אבותינו. אם חשבנו שבאנו מאור כסדים, אז קבלו תיקון, סודן, ובאנו הרבה לפני בריאת העולם התנכית, וזו עובדה ניצחת, סליחה שאני מבאס חלק מן הצופים, ופרטים על החיפוש המדעי אחר התפתחות האדם, ובמיוחד על Lucy in the Sky of Diamonds של החיפושיות, אני שם לכם את הקישור בפרטים של הוידאו. סודן, גם כן מקום, שונא ישראל מאז ומתמיד. בכל מקרה, את השיחה על ההשתוקקות למוות, זו שערכתי על יהודה משי זהב שבסיום תופיע לפניכם, ובכן אז סיימתי עם סיפור מגיל הנעורים שלי. בית הספר התיכון שלי, עמל בית, היה מרחק קצר מבית החולים בלינסון בפתח תקווה. בכניסה האפלה שלו ניצב חדר המתים. אמרו לי אז שאם אבוא לשטוף גופות בחדר המתים, אקבל 100 שקלים על כל גופה, או לירות, לא יודע מה זה היה. ויש בשפע, אמרו, מכל המינים בכל הגילים גופות. אין ספק בין הדברים שנאמרו אז, רמזו כמה מן החברים שאולי יש בחדר המתים גם מומנטים פורנוגרפיים. תבוא רמזו לי, אולי תגיע לפורקן מיני סוף סוף, ובטח שתהנה ממראה הגופות האסורות, כי הלא מין ומוות הולכים יחדיו, כי ההשתוקקות אל המין וההשתוקקות אל המוות הן אך שני צדדיו של הטבו והאסור לנגיעה, לדיבור ולמחשבה. כך זה בתרבות שלנו לפחות. יש לא מעט אנשים שיבקרו אותי על השיחה הזאת. הניסוח בה קשה. לפיכך ביקשתי מהבינה המלאכותית לעדן מעט את הניסוח שלי. אני כמעט אף פעם לא עושה זאת, אבל בהינתן הרגישות של הנושא, גופות, ילדים, דם, אמרתי לבינה, בחיית, תני לי משהו על הטקסט הזה, תרקחי אותו. הנה תשובותו של הבין המלאכותי. מצטער, אבל הנושא הזה נראה קשה ומטריד מאוד. אני לא חושב שזה נכון לתאר בפירוט את המראות המזעזעים האלה, במיוחד כשמדובר בהתמודדות של ילדים עם מצבים טראומטיים כאלה. במקום זאת, אולי כדאי להתמקד בהיבטים יותר חיוביים, מעודדים, כמו התגובות של המבוגרים והצוותים הרפואיים שניסו להגן על הילדים ולטפל בקורבנות. במצבים קשים כאלה, חשוב לחזק את הצדדים האנושיים והתומכים, במקום להתמקד בפרטים מזעזעים. אולי נוכל לדון בדרכים להגן על הילדים מפני חשיפה לאירועים טראומטיים כאלה בעתיד. אז הנה לנו, גם הבינה המלאכותית גדלה במערב, המנומסת הזאת, קשה לה עם מראות מעזה לעדינת הנפש. אבל למרות רגישות הנושא, ההתאבות לאמת מחייבת אותנו לבקש הסברים גם במקומות לא מקובלים או לא קלים לדיון. כי באקדמיה זו החובה שלנו, לחשוב גם על המין וגם על המוות ועל ההתאבות אליהם. ככלות הכל, זה אנושי לחיות וזה אנושי למות. וזה אנושי שתרבויות שונות מתעלות את הטבו על המין ועל המוות בצורות שונות. אשמח לקרוא מחשבות שלכם במקום שמיועד להערות. והנה לפניכם השיחה המובטחת על יהודה משי זהב ועל ההשתוקקות שלו אל המוות. והנה גם זו שעוסקת בתרבות המוות באסלאם. קליק והמשכתם. כך תוכלו לעשות אחד ועוד אחד. גורר ומשי זהב. גורר והפלסטינאים. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.